חלוקה והמספר 0. שלום, אני עמרי, ובשיעור זה אנחנו נבדוק האם ניתן לחלק ב-0 והאם ניתן לחלק את 0. נבין את המשמעות המתמטית של פעולת חילוק זו בעזרת הסיפור הבא. אז בואו נתחיל בעזרת הסיפור הבא. ארבעת ילדי משפחת רימוני נטעו עץ רימון בבית הוריהם והסכימו שבכל שנה יחלקו שווה בשווה את הרימונים שיצמחו על העץ. עזרו לילדי המשפחה לחלק את פירות העץ שהניב העץ בכל שנה. אז בואו נראה מה קרה כל שנה. בשנה הראשונה הניב העץ 8 רימונים. וכשבאו ילדי רימוני, משפחת רימוני, לבית הוריהם שם נמצא העץ, חילקו את הפירות שווה בשווה. כמה קיבל כל אחד? אז אם אנחנו יודעים שיש לנו 8 רימונים ואנחנו רוצים לחלק אותם בין 4 ילדים, אז כל אחד יקבל 2. כלומר, כל ילד יקבל 2 רימונים. וזאת התשובה. אוקיי, נמשיך לשנה השנייה. בשנה השנייה, העץ לא הניב אף לא רימון אחד. כאשר ניגשו ילדי המשפחה לבית הוריהם וגילו זאת, כל אחד חזר הביתה בידיים ריקות בעצם, ללא שום רימון. אז היו לנו בשנה השנייה 0 רימונים, ואם רצינו לחלק אותם בין 4 ילדים, כל אחד קיבל 0. 0 לחלק ל-4 יוצא 0, ובעצם כל מספר שאני רוצה לחלק את 0 בו, נקבל תוצאה 0. נמשיך לשנה השלישית. בשנה השלישית חגגו הורי המשפחה את ראש השנה לבד, בבית, מפני שארבעת ילדיהם יצאו לחופשה בחול. כאשר ניגשו ההורים לעץ, גילו שעל העץ ישנם 10 רימונים. כתפו את הרימונים ורצו לחלקם. אז היו לנו 10 רימונים. רצו לחלק אותם בעצם ל-0 ילדים, הם לא נמצאים, הם בחול. מה התוצאה של התרגיל הזה? אוקיי, איך ניתן לחלק את 10 אם אין אף ילד שניתן לחלק לו אותם? לכן הגיעו למסקנה שלא ניתן לחלק מספר ב-0. הפעולה הזאת מוגדרת כפעולה חסרת משמעות, זה משהו שהוא לא הגיוני. נהוג לרשום בביטוי שבו מבצעים פעולת חילוק ב-0, ביטוי חסר משמעות. ביטוי חסר משמעות. או בקיצור, בחם. אז 10 לחלק ל-0 זה בחם, זה ביטוי חסר משמעות. אז נסכם את השיעור הזה עם שתי מסקנות עיקריות. המסקנה הראשונה, היא, כאשר מחלקים את 0 במספר, תוצאת התרגיל תמיד תהיה 0. למשל, 0 לחלק ל-4 יוצא 0. למשל, 0 לחלק ל-21 יוצא 0. במתמטיקה נהוג לעשות הכללה. הכללה עושים עם ביטוי אלגברי משתנה. כלומר, ה-0 הוא הקבוע לחלק לאיזשהו מספר, לא משנה איזה, נקרא למספר הזה A, אנחנו נקבל 0. 0 חלקי כל מספר הוא 0. ומה המסקנה השנייה? המסקנה השנייה שהגענו אליה היא שלביטוי בו מתבצעת חלוקה במספר 0 קוראים ביטוי חסר משמעות. למשל, 4 חלקי 0. 4 חלקי 0 זה ביטוי חסר משמעות. למשל, 21 חלקי 0. 21 חלקי 0 זה ביטוי חסר משמעות. ואתם כבר חושבים על איך נעשה הכללה? בדיוק כמו בקודם. כל מספר שאנחנו נבחר, איזשהו מספר A,
כשאנחנו נחלק אותו ב-0, אנחנו נקבל ביטוי חסר משמעות. זה היה השיעור על הפעולה עם המספר, פעולת החילוק עם המספר 0. תודה לכם על ההקשבה.